במהלך פרוצדורה רגילה שבה אני מרדימה את החולדה האימא ופותחת את הבטן שלה, אני מוציאה כמות מסוימת של עוברים, בדרך כלל מדובר ב10 עד 20 עוברים, מאוד מאוד קטנים. הם כבר ממש קצת לפני לידה. הם זזים עם עיניים עצומות, מאוד מאוד רכים, צריך לגעת בהם מאוד בזהירות כדי שלא נפגע באיברים שאותם אנחנו רוצים להוציא, לא מתוך הרגישות לא לפגוע בהם מכאב. חלק מהם כבר צווחים, ומה הפרוצדורה שצריך לעשות היא לחתוך במספריים מאוד מאוד עדינות את החלק הקדמי של הראש. זה נחתך מאוד בקלות, זה אפילו רך יותר מאשר ציפורן של תינוק. פותחים את החלק הקדמי של הראש, מרימים אותו, ואז אפשר מאוד בקלות לנתק את שתי עונות המוח. מרימים את המוח באמצעות פינצטה מאוד מאוד עדינה. העדינות המתבקשת היא רק כדי לא לפגוע ברקמה. הגוף של העובר עדיין זז. ברגע שמוציאים את המוח, פשוט לוקחים את העובר ושמים אותו בתוך קופסת זכוכית, צנצנת זכוכית, אחר כך זורקים את הכל, וזאת הפרוצדורה.